כולנו מודעים למצב שקורה היום בארץ, כולם אומרים אנחנו אחים, עד שמגיע מישהו שחושב קצת שונה ממני, פה זה נעצר. הגיע ראש השנה, התגלה לכולנו הנפש האלוקית שבנו, התאחדנו, הלכנו לבית כנסת, אבל האחדות הזאת זה לא האחדות הכי גבוהה. מגיע חג הסוכות, במצוות 4 המינים, ומלמד אותנו, יש לך אתרוג שיש בו טעם וריח, שזה מסמל את היהודי שיש בו תורה ומצוות. יש לך לולב, שיש בו רק טעם, שזה מסמל יהודי שיש בו רק תורה. יש לך הדס, שיש בו רק ריח, שזה מסמל את היהודי שיש בו רק מצוות. ויש לך את הערבה, שאין בה לא טעם ולא ריח, שזה מסמל את היהודי שאין בו לא תורה ולא מצוות. והמצווה היא לאגוד ולאחד את כולם יחד. חוכמה גדולה היא לבוא ולהסתכל על מה שמשותף אליי ולשני ולהתאחד. אבל חוכמה הרבה יותר גדולה היא שלמרות השוני ולמרות ההבדלים, עדיין אנחנו מאוחדים. מגיע חג הסוכות ומצוות ד' מינים, 4 מינים, ומגלים לך, האחדות שהייתה לנו בראש השנה מצד פנימיות הנשמה, היא מקיפה וכוללת גם את השוני ואת ההבדלים שבינינו. בעזרת השם שנהיה מאוחדים ושנכבד את השוני ואת הדעות של השני, ושיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. חג שמח ושבת שלום.